שלום ליפה אמרנה, בעלת מרכז לטיפולי אסתטיקה מתקדמים, יפה קוסמטיקס, מה שלומך? שלומי מצוין, תודה להם. יפה, איזה טיפולים את מציעה לאנשים בקליניקה שלך? בקליניקה מספקים מגוון רחב של טיפולי פנים לאור ולגוף. Mm-hmm. משתמשים בדרך כלל עם מכשור מתקדם כמו אלמה לייזר ותכשירים יעילים, okay. על מנת למקסם את התוצאות. אז בוא נתמקד בטיפולי פנים. היום yeah. הטכנולוגיה מציעה המון פתרונות לכל מיני בעיות. לאיזה מכשיר את הכי מתחברת? התחברתי למכשיר אקסנט ברו, שהוא עובד בטכנולוגיית יוניפולר, חד קוטבית, עומק עד 22 מילימטר. יש לו שתי ידיות, אחד שהיא מכווצת ועושה חימום בגלי רדיו, עושה מיצוק לאור, ושנייה ידית שבוצעת מיקרופלזמה. אם אנחנו מתייחסים למיצוק, תוך כמה זמן רואים תוצאות? מיצוק כבר מהטיפול הראשון היא יוצא, והיא רואה כבר יש לה מיצוק בפנים, והיא כן ממשיכה טיפולים. וכל כמה זמן מומלץ לחזור על הטיפול הזה? במיצוק זה כל שבוע, 10 ימים או שבועיים היא חוזרת, עד 3 טיפולים היא רואה תוצאה יפה מאוד. אוקיי, כמו שאמרת, למכשיר הזה יש מספר שימושים. אחד השימושים זה גם טיפול שמסייע בטשטוש של צלקות, נכון? כן, ידית פוצעת, מיקרופלזמה, ידית עושה פציעה מבוקרת, ללא חשש בזה, פציעה מיקרוסקופית, עושים צעה וכאילו בפנים לא רואים את זה, שייצר קולגן חדש. אוקיי, okay, זה כוח מנת... בסיכונים או שזה בזה? לא, אין כלום, אין סיכונים, זה ממש פציעה מבוקרת כל כך, מיקרוסקופית לא רואים את זה. מה הכוונה בייצור קולגן מחדש? כי אנחנו מייצרים קולגן מחדש, זה, יש לנו צמצום בנגביות וצלקות. אוקיי, okay. יפה, תודה רבה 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 לך. תודה לך.